הגיע הזמן לדבר. קבלו את שי חן, מנכ"ל אפקטיב סקיורטי, המון המון שנים ניסיון באבטחת מידע, היה CTO של EY עד לא מזמן. הולך לדבר על The Unwanted Sons, Formalizing and Demonstrating WAF Bypasses for the rest of the top 10. בבקשה. בוקר טוב לכולם. שי, והציגו אותי. תכלס, עכשיו שאני מכיר את עצמי קצת יותר טוב, וורקהוליק ופרפקציוניסט פסיכופת, בכל יותר זה הדמו נכון. ואני פה לדבר איתכם על כמה דברים מעניינים, אוקיי? קודם כל, קצת על אפקטיב סקיורטי. אפקטיב סקיורטי מתמחה בפתרונות אבטחת מידע, ספציפית באוטומציה של תהליך אבטחת מידע, וכאן נגמור את הפרסומות. מריצה כמה פרויקטי קהילה למיניהם, כמו וואפסאפ, פרויקט להשוואת סקנרים, וואפאפ, הפרויקט שעליו נדבר היום, פרויקט להשוואת וואפים, וטק API, מוצר לקטלוג של vulnerabilities למיניהם. והיום אנחנו נתמקד בטכניקות עקיפת וואף שהן פר וקטור תקיפה. על מה אני לא אדבר היום? אני לא אדבר על טכניקות שמעלימות את הוואף, בייפסים שמתעלמים מהאף לחלוטין, זה לא הסיבה שלשמה אני פה. הסיבה שאני לא רוצה להתמקד בכאלה וקטורים, כי הם פתירים בקלות, הם פחות מעניינים אותי באופן אישי, ואני מניח שאת רוב הקהל של הפנטסטרים שבודק או מתמודד מול וואפים שוב ושוב ושוב על בסיס יומיומי. אני רוצה לתת טכניקות או מתודולוגיה פלוס טכניקות להתמודד עם וואף כלשהו, בין אם הוא תקין ובין אם לא, בין אם יש לו וונרביליטי ובין אם לא, בהתאם לאופי העבודה של וואף כקונספט. דברים שמנצלים את אופי העבודה של וואפים, אוקיי? אנחנו הולכים לדבר על טכניקות כאלה, קצת בניגוד להגדרה הסטנדרטית של וואף. דרך כלל כשמדברים על וואף, אומרים כלי, מודול, פילטר, איזשהו אלמנט, אם זה אפליינס, בין אם זה פילטר לפני האפליקציה, שמטפל בהתקפות, כמו cross-site scripting ו-SQL injection. אנחנו נשתדל לדבר לא על זה ולא על זה, אוקיי? אנחנו נתמקד טיפ-טיפה בבייפסים שהם לשאר ההתקפות. אותם התקפות שקצת פחות, יש עליהם צ'קליסטים וצ'יטים ועוד אלמנטים אחרים, אוקיי? בעיקרון, כקונספט, וואף זה רק הקדמה קצת צרה לקהל, אני אריץ אותה כי אני קצת באיחור. וואף זה איזשהו מודול שבא לפתור או לאתר התקפות גנריות, אוקיי? SQL, cross-site, OS command injection, ועוד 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 ועוד. התקפות שהן התקפות ידועות, בעיה בגרסת מוצר ספציפי, ואם יש מודולים מסוימים לוואף, גם להתמודד עם בוטים ועם עוד אלמנטים בעייתיים, כמו תקיפה מכתובות ידועות של תוקפים, אוקיי? כל זה תלוי באיזה מודולים יש או אין לוואף. כשוואף יצליח לחסום התקפה, זה תנאי בסיס, הוא חייב להיות מסוגל לתמוך בקריאת הפרוטוקול שאותו הוא בודק. למשל, אם וואף לא יודע לקרוא, סתם דוגמה, וויבסוקטים, הוא לא יצליח לחסום באופן אפקטיבי התקפות על וויבסוקטים, אוקיי? אז הוא חייב להיות מסוגל לפרסר, לתמוך בפרוטוקול, לפרסר את הפרמטרים השונים. אחרת הוא לא יודע לעצור או להבין מה ההתקפה, מה לא ההתקפה, אוקיי? ובסיום, בנוסף, הוא צריך להיות גם מסוגל לאתר את ההתקפה הרלוונטית. זאת אומרת, אם לו חתימות להתקפה שמתבצעת כרגע, לא מסוגל למנוע את ההתקפה. וואפים שונים, כוללים גם מנגנונים אחרים שמשלימים את המנגנונים הבסיסיים האלה, בדמות מודולים, אוקיי? יש כמה מודולים עיקריים לוואפים, אני אמנה אותם אחד-אחד, ודבר טיפ-טיפה על היתרונות וחסרונות של כל אחד. קודם כל, יש אכיפת הפרוטוקול, אני לא אגע בזה בכלל, זה איזשהו מודול שמטרתו לאכוף את תקינות פרוטוקול ה-HTTP, הפרוטוקול העיקרי שוואפים מתמודדים איתו היום. יש את הנושא של נגטיב סקיורטי או בלקליסט, שזה מנגנון מבוסס חתימות לאיתור התקפות, חתימות ל-SQL, חתימות ל-Cross-Site, חתימות ל-OS Command Injection ועוד ועוד ועוד. יש את ה-Whitelist, Positive Security, זה מודול שאוכף לשדה הזה והזה, צריכים להגיע אותיות, מספרים, וזה הכל, אוקיי? מעין מודול שאוכף מבנה, בדרך כלל על בסיס לימוד יוריסטי או הגדרות של אדמיניסטרטור, ויש מודולים קצת יותר חדשים, שזה Anti-Automation, מה שמציגים או בתור MITB או כל מיני שמות כאלה, זה מודול שמטרתו לאתר בוטים באמצעות צ'אלנג'ים, ברוב המקרים. הוא מציג צ'אלנג' כמו צ'אלנג' JavaScript, שהצד השני חייב להיות בן אדם עם דפדפן בשביל לבצע פעולות עיבוד עליו, או שהוא מציג קפצ'ר, או שהוא מבצע כל מיני פעולות שרובוט, סקנר, כלי אוטומטי, לא יתמודד איתם, ובן אדם כנראה שכן, אוקיי? ויש את ה-IP Reputation, שאיזשהו מודול שמטרתו לאתר האם הכתובת הזו היא כתובת בעייתית כי היא מתור, כי היא מדווחת בתור כתובת שתשוקף, ועוד ועוד. אלה חמישה מודולים עיקריים. והמודולים האלה, אני קצת מדלג השקפים בגלל הלו"ז שלנו, מתמודדים עם זה, עם הטכנולוגיה המודרנית ועם דפוסי הפיתוח
היום ב-2016. אז בואו נדבר טיפה על, על הטרנדים הפיתוחיים האלה ואיך משפיעים על וואפים כקונספט. אז היום כאילו בתור תהליך פיתוח, אתם כבר רובכם אני מניח נתקלתם ומתמודדים, אלא אם כן אתם בממשלה או משהו בסגנון הזה, אני מניח שגם שם זה כבר מתחיל להגיע, ב-Continuous Integration, ב-Rust to Production, בכל מיני תהליכים שבהם האפליקציה בפרודקשן מתקנת שוב ושוב ושוב ושוב, בקצב מאוד מהיר. ואז התוצאת לוואי של זה היא שקשה מאוד ללמוד את המבנה התקין של האפליקציה, כי הוא כל הזמן משתנה. ויש גם את המבנה הטכנולוגי של אפליקציות. יש שלל טכנולוגיות שהוואפים צריכים להתמודד איתם היום, בהיבט של וקטורים, ואיך נראה הקלט, ואיך נראה הקלט תקין, ועוד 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 ועוד. כמו למשל, יש לנו responsive design. יש לנו אפליקציות שמשרתות גם mobile devices, שאין להם את היכולת להגיב לרוב הצ'לנג'ים של האנטי-אוטומיישן. סתם דוגמה, נגיד שיש לי native mobile application, שמתקשר עם איזשהו סרבר, אוקיי? אז בסיטואציה הזאת, אותה אפליקציה לא מסוגלת להגיב ל-JavaScript challenge שהוואף יחזיר לה. אז מה, התוצאה הישירה של כל זה, היא שהרבה מאוד מהמודולים הסטנדרטיים הנוספים, שהם לא blacklist, לא מסוגלים לתפקד בהרבה מאוד אפליקציות מודרניות. למשל, whitelist, אותו מודול שאמור להגיד רק AZ בפרמטר הזה והזה, לא יכול ללמוד את המבנה של האפליקציה, כי כל הזמן משתנה, הוא יוצר הרבה מאוד false positives. ואז, כברת מחדל, הוא בדרך כלל מבוטל על רוב האפליקציה המכריע. או, למשל, anti-automation. Anti-automation צריך להציג challenge'ים לאיזשהו צד שיגיב אליהם. challenge'ים כמו captcha, או challenge'ים כמו challenge'ים של JavaScript, אבל אם בצד השני end of the fun, זה יהיה false positive, זה יזוהה כבוט, למרות שזה לא בוט. אז גם המודול הזה הרבה פעמים מבוטל. וה-IP-reputation, א', זה מודול קשה ובעייתי, וב', הרבה פעמים התוקף יכול למשל לבוא מכתובת IP של ספק סלולרי. אם התוקף מגיע מכתובת IP של ספק סלולרי, יש טווח כתובות מאוד מצומצם, וחסימה של אחת מהכתובות האלה בעצם תחסום הרבה מאוד לקוחות. אז גם עם זה ניתן להתמודד ברמת תוקף. bottom line, או מה שאני מנסה להגיד, זה לא כולל אני, זה לא תמיד המצב, אבל בהרבה מאוד מקרים באפליקציות מודרניות, ב-2016, זה משאיר לנו רק מנגנון אחד שעושה את העבודה או מסוגל לתת את העבודה. זה המנגנון, אותו מנגנון שצחקנו עליו לאורך שנים, אמרנו שהוא עקיף, נכון, של הבלקליסט. אותו מנגנון לכאורה מיושן. וזה המנגנון היחידי שבעצם יעבוד ברוב המכריע של המערכות, בלי קשר לטכנולוגיה, אוקיי? עכשיו, יש עוד סיבות שהמודולים האחרים עליהם מבוטלים, כמו false positives למשל. false positives זה אחד הבעיות הנפוצות בוואפים, אתם תשימו לב שוואפים שהם אונליין, קלאוד, סילבר ליין, אינקפסולה וכו' וכו', הרבה פעמים מבטלים הרבה חתימות רק שלא יהיה false positives, בגלל תגובה של הצרכן של לבטל ישר את הוואף, אוקיי? אז הרבה מאוד מהחתימות והרבה מאוד מהמנגנונים האחרים, anti-automation וכו' וכו', יבוטלו בחלק מהאפליקציות כתוצאה מכך, אוקיי? אז מה המטרה שלנו פה? אני רוצה אתכם איזושהי מתודולוגיה לוואף בייפס, שהיא לא תלויה בעקיפה מוחלטת של הוואף, היא לפי הטכנולוגיה שיש לאפליקציה, ולפי דפוסי ההתנהגות, ולפי הקונפיגורציה הספציפית של הוואף הזה, אוקיי? זה הכיוון. עכשיו, בשביל לעשות את זה צריך קצת לפשט וואף בייפס, אוקיי? כי חושבים על וואף בייפס, חושבים על אנקודינג, על אנקודינג, על אנקודינג, אנקודינג, משהו מאוד מורכב. אני רוצה קצת לפשט התהליך, לעשות אותו א', ב', ג', ושכולם יהיה קל להבין מה הרעיון, ואז לחסוך לכם את העבודה. לתת לכם מעל 10,000 פיילודים מוכנים לוואף בייפס. תוכלי להשתמש בהם בכל מקום ובמקום שאתם רוצים. אז מה יש היום, אוקיי? אם עכשיו שתחפשו וואף בייפס באינטרנט, אתם תגיעו לכמה דברים. קודם כל, עשיתי לכם עבודה קצת, למי שרוצה, יש XSS cheat sheet של OWASP, יש SQL injection cheat sheet של OWASP, פחות או יותר, זה מה שהתמקדו, תחפשו עכשיו OS command injection וואף בייפס cheat sheet, תגיעו לשום דבר, כנה ל-LFI, כנה לרוב ההתקפות האחרות שיש. למעשה, יש מעל 300 התקפות ממופות היום, אני מקווה שיש לי גישה לאינטרנט בצורה כזו או אחרת להראות את זה. רואים? לא רואים? לא רואים כלום. חצי שנייה. אז יש מעל 300 התקפות ממופות היום, ואם רק יש, אם יש חתימות רק לקרוס-סייט סקריפטינג וסקיול אינג'קשן, אז כל ההתקפות האחרות, אם תנסו אי פעם לעקוף וואף שיש לו חתימה עליהם, אתם תתקעו ב-dead end, כי אין איזשהו מאגר. תהיו ברשות עצמכם. אז גם אם אתם ברשות עצמכם, וגם אם אתם לא ברשות עצמכם, פחות או יותר אתם תשתמשו בצ'יט שיטים שיש שם, או תצטרכו להמציא את זה לבד. כלים אחרים שיש לכם לוואף, כמו וואף נינג'ה, וואף לאלס וכו' וכו' וכו', הם ברוב המקרים גם כן כלים שמתמקדים בבייפס כללי. קצת פחות ברמת הפר וקטור, למרות שחלקם משתמשים באיזושהי רשימה. היא קצת פחות
לכל 300 התקפות שיש באפסק. לעומת זאת, תיקחו נגיד את שאר ההתקפות. יש לנו פרויקטים כמו OSPATAX, OSP Vulnerability, CWE, CAPEC. כל אלה פרויקטים שממפים attack vectors. אין שום דבר קרוב לזה ל-evasion techniques, אוקיי? אין שום דבר קרוב למתודולוגיה כאן. לפחות לא בקנה מידה רחב. אז מה הם? אין וקטורים, פיילודים, אבני בניין, מתודולוגיות וכו' וכו' לכל שאר ה-300 וקטורים. זה מה שאנחנו מנסים כאן לפתור בפרסום של וואפאפ, אוקיי? הפרויקט שעליו אנחנו מדברים כרגע. אין מתודולוגיה מובנה, פחות או יותר, ואין דרך פשוטה לא לחסם תוך כדי תהליך המיפוי. זאת אומרת, עכשיו אני פנטסטר, אני מגיע לבדוק וואף של ארגון, אני רוצה לוודא מה עובד לי ומה לא עובד לי, אני רוצה לא לחסם בתהליך הזה. אין גיידלינים שעוזרים לי לעשות את זה, אוקיי? Which brings us to... נדלג קצת על כמה שקפים. מה שאנחנו נעשה כרגע. אנחנו נעבור על כמה וכמה התקפות לדוגמה, נסביר את הפילוסופיה מאחורי המתודולוגיה של בניית התקפות evasion לאותם מקומות פגיעים, נדבר על אביוז של התקפות שונות ואיך הן עוזרות אחת לשנייה, ונדבר על איך עוקפים blacklisting ו-whitelisting בלי להיחסם, אוקיי? או לפחות באחוז גבוה בלי להיחסם. אז המתודולוגיה היא פשוטה. קודם כל, כשאנחנו מבצעים בדיקת WAF evasion, אנחנו רוצים להגיע למקום שכמה שפחות מודולים של הוואף עובדים עליו. בשביל זה, באידיליה, אנחנו רוצים חלק יחסית חדש של האפליקציה, שאם במקרה יש whitelist שלומד, הוא לא עובד עליו, אוקיי? זה מקום אידיאלי. מקום נוסף אידיאלי זה מתודות REST שמשרתות mobile devices, אוקיי? למה מתודות REST? כי הרבה מאוד פעמים בצד השני יהיה צ'אלנג'ים שלא יעבדו על mobile devices, אז למתודות הספציפיות האלה לא יהיה anti-automation, אז גם אם נריץ הרבה מאוד פיילודים, הסבירות שמשהו יחסום אותנו הוא מאוד מאוד קטן, אוקיי? כמובן שאנחנו מעדיפים גם כל מיני מקומות כמו free-text וכו' וכו' וכו', אבל זה ברמה הכללית של איך אני מוודא שפחות מנגנונים עובדים עליי. ויש גם את הנושא של איך אני מוודא שאני לא אחסם. אז כמה שפחות מנגנונים עובדים עליי זה חלק אחד, איך אני מוודא שאני לא אחסם? אני בהרבה מאוד מקרים יעדיף לגשת או מכתובות של מובייל, ממש לקחת את ההנדסט שלכם, להדליק wireless access point, להתחבר דרכו, בשאיפה כדי שאולי בגלל כתווח הכתובות המצומצם, אתם באיזשהו exclude list ולא יחסמו אתכם בוואף של הצד השני, אוקיי? זה מבחינת תשתית. מקום שהוא פחות מוגן, באידיליה, זה עניין של מיפוי, זה הכל, ואולי איזשהו מובייל, כאילו כתובת IP של מובייל או כתובת פנימית, משהו שפחות סביר שיחסם. מהשלב הזה זה כבר מה שאנחנו עושים. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, למרות שזה לא רשום לפי הסדר, זה target analysis. רוצים להגיע ולראות מה התעבורה הלגיטימית שנשלחת לאותו אתר. למה? סתם דוגמה, נגיד שהאתר עצמו יש לו פיצ'ר לגיטימי שקבל URLים. חלק מהדברים שהמתחתים כתבו שם זה URLים בתוך פרמטרים, אוקיי? אם יש באתר הזה URLים בתוך פרמטרים, סביר להניח שחתימות RFI הן מאוד פרמיסיב לאותו אתר, כי אחרת זה לא יעבוד. כאילו, זאת אומרת, אני אעשה מיפוי טכנולוגי, יראה מה נשלח לשאר הפרמטרים, לפי זה אני כבר ידע מה המשחק שלי. אני ידע איזה חתימות חייבות להיות סלחניות יחסית, לפני שאני מתחיל את העבודה. דבר שני שאני אעשה, זה נראה מה אבני הבסיס ומה הוואף בדרך כלל חוסם. אני סתם אשים בכוונה את הפיילודים הבולטים יותר, לראות מה הוואף חוסם ומה לא. אני בעצם יבודד את אבני הבניין שלי. עכשיו, טיפ-טיפה להדגים את התהליך המתודולוגי הזה על התקפות אמיתיות שהן לא צעקניות SQL cross-site, קצת פחות מדברים עליהן, אוקיי? אז הדברתי טיפה על בייפסים ל-SSRF, Server-Side Request Forgery, ו-Remote File Inclusion. אין לי קצת הזמן יותר מדי לדבר על התקפות האלה, אבל בעיקרון זה דרך שלנו להכליל תוכן מתוך הארגון ולהסתכל עליו, או להכליל תוכן קיצוני ולראות אותו בקונטקסט של האתר. זה כאילו ב-20,000 רגל, בסדר? אז סתם דוגמה, ברוב המקרים, או שיש חסימה על HTTP לחלוטין, אני לא יכול להזריק HTTP לאותו אתר, או אם זה אתר שיש לו וואף שפוי, שלמד לאורך זמן וספג false positives, בהרבה מאוד מקרים יצמצמו את החתימה להגיד משהו בסגנון של רק מותר להכניס HTTP בתור פרמטר, אבל רק אם הדומיין אחרי HTTP זה הדומיין של האתר עצמו, אוקיי? שתהיה לזה חתימות מאוד נפוצות של RFI שאנחנו נצטרך להתמודד איתם בתור האקרים. עכשיו יש כמה דרכים מעניינים לעשות את זה, אני אתחיל דווקא עם המיפוי הטכנולוגי. עכשיו, RFI זה התקפה, או SSRF זה התקפה, שבסופו של דבר מאחורי הקלעים יש קלאס בקוד שמקבל את ה-URL בתוך פרמטר והולך ומביא תוכן שיש ב-URL הזה.
התוכן הזה יכול להיות הכתובת IP של הראוטר הפנימי, ואז הוא יכול להביא סתם דוגמה את הממשק ניהול של הראוטר, או תוכן חיצוני שאמור להכליל בדף, עם cross-site phishing או אפילו קוד, זה לא משנה, יש קלאס שניגש ל-URL שהוא מקבל. עכשיו, הקלאסים האלה משתנים דרמטית בין טכנולוגיה לטכנולוגיה. יש את HTTP client של אפאצ'י, יש את HTTPS URL connection של Java, יש משהו אחר ב.NET. כל אחד ואחד מהקלאסים האלה תומך לא רק ב-HTTP, ולא רק ב-HTTPS, ואפילו לא רק ב-FTP. הוא תומך בשלל פרוטוקולים שונים. עכשיו, בואו נראה על מה אני אדבר. סתם דוגמה, אני אקח פה אתר שהכינותי מראש, אני מקווה שהכנתי אותו, האמת שלא הכנתי אותו מראש, אז אני אנסה להרים אותו, לשבריר שנייה, בזמן שאני מדבר איתכם. כבר לא בספאסטי סקיוריטי. בינתיים שהמוצר עולה, בעיקרון, בואו נסתכל כאן על DVWA. בעיקרון, יש לי פה שתי וואפים להדגים לכם עליהם. יש לי פה מוד סקיוריטי עם OASP Core Rule Set, החוקים העדכניים, ויש לי פה Web Night, וואף אחר, אוקיי? הייתי מדגים על וואפים סחרים, לא הייתי חושש מצביעה, כנראה. אז אני אקח כאן File Inclusion, זה דף פגיע ל-Local File Inclusion ו-Remote File Inclusion. לו אני אשלח הדף הזה, http://www.com, לא משנה מה הכתובת, עתק. רואים? אוקיי, שנייה, טוב שאמרתם לי. חצי שעה יכלתי להיות ככה. תראה, עדיין לא ביטלתי את זה, תראו מה זה. הזקנה, הזקנה. רגע. אז יש לי פה DVWA מוגן עם מוד סקיוריטי. אם אני אשלח עכשיו ל-DVWA, קצת קשה לראות את זה. מתחילים לראות? אוקיי. נשלח פה http-attack.com, לא משנה מה, URL כלשהו, /page.jsp, סתם אני ממציא פה כל מיני שטויות, אוקיי? הוא יחסום אותי. הוא יחסום אותי כאילו זה שהפרמטר מתחיל ב-http://. מה הוא לא יזהה? הוא לא יזהה את הפרוטוקול הבא, שנתמך על ידי Java ועל ידי הרבה שפות אחרות. jar.time. שמע פעם לפרוטוקול הזה? לא? בואו נראה אותו. פרוטוקול jar מובנה ב-HTTP URL connection, HTTPS URL connection ו-Apache HTTP client, יודע לגשת ל-URL מרוחק, להוריד קובץ זיפ ולגשת לפרוטוקול ספציפי בתוך קובץ זיפ. בואו נראה אם יש לי איך להראות את זה. מראה פה כרגע גישה לג'אר מרוחק, שאני פותח את הג'אר וניגש ממש לתוך קבצים בתוך הג'אר המרוחק. זה יכול להיות גם קובץ זיפ או כל סוג של קומפרשן, זה נתמך. אוקיי? אז אני אגש כאן, יש לי פה דף פגיע ל-RFI, אני אגש עם פרוטוקול ג'אר, רק תראו, תראו מה קורה. ירד לי קובץ. ירד לי קובץ שהוא בעצם אותו קובץ שהיה מקובץ בתוך הקובץ ג'אר שלו. אוקיי? הלייסנס של אפאצ'י שיוצאתי מתוך הג'אר. אז הרעיון הוא בעצם מה שניסיתי להגיד, ואני מסתער אם לא שמעו אותי מאחור בחצי דקה האחרונה, הוא שיש הרבה פרוטוקולים. כשחפרתי על זה גיליתי שיש SMB, SPD, FTP, FTPS ועוד שלל פרוטוקולים, והם משתנים בין טכנולוגיה לטכנולוגיה. זאת אומרת, נגיד סתם דוגמה, אני רוצה לעקוף חתימות של RFI, לו אני עושה את העבודה שלי כמו שצריך ואני לומד איזה טכנולוגיה יש באתר, אני אלך, אוקיי, זה .NET, זה המחלקה ב.NET שהיא פגיעה על RFI, לכאורה, מה הפרוטוקולים שהיא תומכת בה, ומה השלב הזה אני יכול לעקוף את החתימה. את רוב החתימות. זה אגב, לדעתי, כל וואף. כל שאני יצא לי. לא רוצה כן להפליל, או אנשים מ-F5 או אימפר וכבר מכינים את התביעה, כל וואף שלי יצא לגעת בו. בסדר? אז דוגמה אחרת, אוקיי? דוגמה אחרת זה להשתמש בדף RFI כנגד עצמו. נקרא לולאת RFI. מה הרעיון? בוא נגיד שהאתר הוא יותר פרמיסיבי בחתימות וואף. הוא אומר, מותר להכניס HTTP, אבל רק אם הדומיין הוא הדומיין של האתר עצמו. מה אני יכול לעשות? אני יכול לקרוא לדף שפגיע ל-RFI, ממש נגיד שאני עכשיו בדף שפגיע ל-RFI, לקרוא לעצמי פעם אחת או פעמיים, ואז לקרוא בסופו של דבר, להעביר כפרמטר את הדף של התוקף. אז כאילו, הדף RFI קורא לעצמו, וה...
הדף הבא בשרשרת קורא לדף של הפורץ, אוקיי? מבינים את הרעיון? בואו נצייר את זה טיפ-טיפה, נראה לי שאני קצת מעבד לקהל. זה דווקא עובד רק אם החתימות הן על וואף, מה שנקרא, אמיתי. תנסו את זה על כאילו וואפי קלאוד למיניהם. לא אמרתי שמות, כן? וואפי קלאוד למיניהם, זה יהיה אדיר. אז אני רק מגדיל כאן. זה נגיד דף פגיע ל-RFI, הוא מקבל כפרמטר מסלול שאני יכול לשלוח בו HTTP, אז במקום לקרוא לפרוטוקול חיצוני, אני אקרא לדף... שנייה... כן, כן, זקנה, אמרתי... רק רגע... אני אקרא לדף עצמו, אוקיי? ואז הוואף יגיד, רגע, יש פה קריאה ל-HTTP, אבל זה לדומיין עצמו. אבל הדף עצמו, שירוץ מקומית, יקרא לדף של התוקף. הבנית הרעיון? מלולה. עכשיו, מלולה הזו אני יכול לעשות סוף סוף משחקים מאוד מעניינים, כמו למשל, נגיד שוואף בודק שתי שכבות, שלוש שכבות. אז זה בדיוק הדוגמה המושלמת לעשות אנקודינג, ודאבל אנקודינג, וטריפל אנקודינג. כל שכבה תהיה מקודדת בעוד רמה, כדי שוואף יצטרך להתמודד עם זה. אוקיי? זו הדוגמה. דוגמה אחרת, זה URL רלטיבי. אוקיי? אני זז. זה בשביל 5 דקות, אוקיי. אז אתה מצלם את המסך או משהו, לא הבנתי. טוב, אז אני אקצץ בדוגמאות, אנחנו נדבר רק על שתי התקפות היום, לצערי הרב, אוקיי? דוגמה אחרת זה URL רלטיבי. זאת אומרת, אם יש דפדפן מאחורה, אם יש מנוע דפדפן, שהוא הסיבה לפגיעות ל-RFI, זה לא סוג קלאס, יש מנוע, אני יכול גם להשתמש במסלולי דפדפן, כמו למשל, במקום להכניס HTTP, להכניס סלש, מקביל בדפדפן. אוקיי? ועוד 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 ועוד. זאת אומרת, הלימוד הטכנולוגי לאותו אתר, לאותו וואף, יכול לעזור לי לעקוף את החתימה באופן ספציפי. לא משהו גנרי. אוקיי? דוגמה אחרת זה OS Command Injection. בסדר? OS Command Injection, אולי ההתקפה הכי חזקה שיש, ש-OS Command Injection מגיע לרמה הגבוהה שלו, סופו של דבר הוא מגיע ל-Command Execution. זה בערך מה ש-OS Command Injection עושה בהתחלה. הרבה פעמים יהיה לי חתימות וואף שיחסמו אותי במבנה הרגיל של ההתקפה. למשל, יהיה לי בואו ניכנס חצי שנייה ל-DVWA, ניכנס שנייה ל-Command Execution. אתם תראו פה, סתם דוגמה, נגיד שאני מכניס פה כתובת IP 120, נגיד localhost, אוקיי? זה יש לי פה דף שעושה לי פינג, אוקיי? עכשיו, ב-OS Command Injection נצטרך להכניס פייפ או אופרנד שמוסיף עוד פקודה שעושה משהו אחר, פורמט, אוקיי? אז נגיד ההתקפה אמורה לראות משהו כזה, localhost, פייפ, LS. אוקיי? אבל פייפ זה אלמנט נפוץ יחסית ב-OS Command Injection. רוב הוואפים בעולם ידעו לזהות את זה. אז אם למשל אני אכניס משהו כמו תווים אחרים שעושים את האפנד של הפקודה שהם פר מערכת הפעלה, נגיד אמפרסנט, אוקיי? אמפרסנט זה אותו דבר, זה פשוט במקום פייפ זה וגם, זה גם הפקודה הזו וגם הפקודה הזאת, זה עושה וואף בייפס נקי ברוב הוואפים שאני מכיר, אוקיי? אז הוא מריץ את הפקודה וגם את הנושא האחר. ויש עוד פרמטרים, יש הפניות פלט, קטן מקטן מ, גדול מגדול מ, יש עוד שלל חתימות, ויש משהו אולטרה מגניב שהוא פר מערכת הפעלה. לפעמים וואפים מתמודדים עם חתימות נגד OS Command Injection בזה שאומרים אסור פורמט, אסור פקודה לפי שם מסוים, אוקיי? כאן תווי נל של מערכות הפעלה או תווים ריקים באים לעזרתנו. למשל, מערכת Windows, נגיד שאני אעשה דיר, דיר בווינדוס אפשר לרשום גם ככה, עם שיפט 6. שיפט 6 בווינדוס, מי שלא מכיר, זה תו ריק שאומר כלום. אפשר להכניס אותו איפה שאתם רוצים וכמה שאתם רוצים. הוכחה, דיר עם שיפט 6, שיפט 6, עובר חלק. בלינוקס המקבילה זה דולר גרש גרש. זאת אומרת, גם את המבנה של המשפטים אני יכול לעקוף, בזה שאני יודע מה הטכנולוגיה מאחורה, אם אני מבצע פעולת מיפוי כמו שצריך. אוקיי? עכשיו, אני רץ טיפ-טיפה קדימה. יכלתי לעבור איתכם כאן על שלל התקפות, לו היה לי זמן והיה לי קצת מזל יותר, אבל אין מה לעשות, אין לי. אז מה הרעיון? יש לי פרויקט כבר שנתיים בפיתוח, נקרא וואפאפ. אוקיי? אני לא טוב בשמות, זה לא חלק חזק שלי שמות שיווקיים. וואפאפ, וואפאפ, היה לי דומה, אז לקחתי. אולי קצת גנבתי לאופר שזף פה את וואפאפ, אבל אני מקווה שהוא יסלח לי. ומה שהפרויקט הזה עושה, הוא ממפה ל-10 התקפות כיום, בעתיד לעוד התקפות, אלפי פיילודים, אלפי בילדינג בלוקס, לפי הרעיון הזה, מיפוי טכנולוגי, פר קלאס, פר קלאס מאחורה, ועוד ועוד ועוד. למשל, אני אתן לכם פה, לא יודע אם יש לי פה את זה מותקן. טוב ש... רגע, אולי יש לי פה את האתר, אולי לא. רוב הסיכויים שאין לי.
אנחנו נעבור מצגת למחשב הפחות יפה. אוקיי, טוב, אז אנחנו נצטרך להדגים וואפה בלי וואפה, לצערי הרב. במקרה מהפרנויה הכנתי מראש... יש קצת זמן לשאלות? אוקיי. טוב, זה יהיה קשה להדגים וואפה בלי וואפה. תן לי חצי שנייה. טוב, בעיקרון מה שהפרויקט הזה עושה, הוא מנסה למפות וקטורים כאלה ואחרים. תגידו, היה לי הצעה נורמלית, הייתי מראה את הפרויקט הזה. הוא יהיה זמין אונליין בגיטאב. מה שהוא עושה, הוא לוקח פיילודים של LFI, Fast Traversal, Risk Command Injection, ועוד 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 פיילודים, ונותן לכם את היכולת להריץ אותם לפרמטר ספציפי. למה שנרצה לעשות את זה? נגיד שאנחנו באים לארגון, ואנחנו באים למכור לו מבדק אחר. במקום להגיד לו, שמע, בוא נעשה פנטסט רגיל, בוא נבחן לך את איכות החתימות של הוואף, סוג אחר של מבדק. יכול לקחת פרמטרים שונים באפליקציות שאני רוצה להריץ עליהם, ובצע בדיקה יסודית לכלל החתימות של הוואף שלו, ולהגיד לארגון, בתור ווליות, שמה, החתימות הבאות והבאות עוברות אותך, ומה שאתה צריך לתקן בוואף זה ככה וככה בשביל להתמודד עם הוקטורים האלה. או לבוא לו בכיוון ההפוך, לבוא להריץ את המוצר הזה ולהגיד, שמה, יש לך חתימות restrictive מדי, אם יש לך שדות free text או צ'אטים באתר, זה יהיה לך false positive, זה בגלל שאתה מבצע פעולות אחרות. הפרויקט בא למדוד גם וקטור התקיפה של evasion, וגם את הצד ההפוך, חתימות שהן restrictive מדי, ויהיה להן בעיות בשדות מסוימים, אוקיי? הפרויקט יזמין בגיטאב, אני אשלח את הכתובת המדויקת דרך הטוויטר שלי, קצת, רק קצת סיכום קטנטנה, קטן על מה הרעיון כאן, בסופו של דבר דיברנו מתודולוגיה על עקיפת וואפים, הסברנו את ההבדל בין עקיפה כללית של הוואף לעקיפה ספציפית, לאותו וקטור, לאותה טכנולוגיה, לקונפיגורציה ספציפית של הוואף, כמה גיידליינים, שאנחנו מבצעים כזה מבדק, אנחנו נתפלים לחלשים, אוקיי? אנחנו נתפלים למקומות שסבירות שכל המודולים שם לא מופעלים, כמו REST API שנותנים שירותים למובייל, או חלקים שונים של האפליקציה, אוקיי? אנחנו לומדים על האויב, אנחנו לומדים על הטכנולוגיה שאותה אנחנו בודקים, מה הוואף חוסם, איזה טכנולוגיה יש מאחורי הקלעים באתר, איזה שדות קלט בדרך כלל נשלחים בפרמטרים לגיטימיים, שנדע מה המשחק, אנחנו נכנסים למיפוי יסודי של building blocks, עם וואפה פה עם כלי אחר, אוקיי? ששולח אלפי פיילודים ואומר, התווים האלה ואלה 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 עוברים, אפשר להשתמש בהם, אוקיי? ורק אחר כך אנחנו מבצעים את ההתקפה עצמה, שאנחנו רוצים בפועל לעקוף את הוואף בשבילה. הרבה יותר פשוט. הכתובת של הפרויקט תפורסם בטוויטר הבא, נגמר לי זמן, נכון? זה הכל. אוהב אתכם אנשים, כל טוב. קהל, שאלות? כן. שאלות? הלוואי.